אנחנו שמחים לקיים את האירוע השני שלנו הסמסטר הזה. הנושא באופן כללי שכולנו כבר הודענו עליו, מדיניות העמימות הגרעינית. אנחנו נפתח את הערב בכמה דברים שיישא ראש התוכנית לתואר שני בלימודי דמוקרטיה, פרופסור יגיל לוי. דברים שיאמרו אודות המנוח דוקטור ראובן פדהצור. כפי שידוע לכולנו, המנוח היה אמור להשתתף בפאנל באירוע הזה, מסיבות הטרגיות שכולנו יודעים עליהן זה לא יקרה. לאחר מכן תמסור דוקטור אריאלה גרוס רופא הרצאה קטנה בנושא. בשלב הבא אנחנו נצפה בסרט שקשור לנושא, ולאחריו אנחנו נקיים פאנל.